בעזרת השם, שבת הזאת הולכים לקרוא פרשת מצורע, ואומרת התורה הקדושה, וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נר הצרעת מן הצרוע. ציווה הכהן ולקח לה מטהר שתי ציפורים חיות טהורות ויצר איזו שני תולעת ואזוב. ציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים. את הציפור החיה ייקח אותה ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים. ויזהר המטהר מן הצרעת שבע פעמים וטיהרו ושילח את הציפור החיה על פני השדה. ויזה המטהר את בגדיו וילח את כל שערו וחז במים וטהר ואחר יבוא למחנה וישב מחוץ לעולו שבעת ימים. והיה ביום השביעי, גלח את כל שערו וכו'. טוב, אני אעצור פה. חז"ל אומרים, מה העניין שהמצורע הזה צריך להביא דווקא קורבן של שתי ציפורים, דווקא ציפורים, חיות, טהורות, ועץ ארז, אזוב, שניטולת? מאיפה זה בא? אנחנו יודעים, אנחנו אוחזים ימים ספורים, ועל שבוע הבא בסייעתא דשמיא, יום שישי בלילה, ליל שבת, כל ישראל יסבו סביב שולחן הסדר. כל אחד יכריז על כך שהוא יצא מעבדות לחירות ומשעבוד לגאולה, וכולנו נגלה בעצמנו שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו ממצרים עד עכשיו, היינו כולנו עבדים, כולנו היינו משועבדים לפרעה במצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות. הרבה יש להם בדעת ששעבוד זה רק שעבוד גוף. כן, היו שעובד, אז כל אחד מדמיין, סחיבת לבנים וכו', ועבדות וחוסר, אין חירות, אין לך חיים, אין לך, בסדר, מצוין. אבל רבותיי, צריכים לזכור גם את גלות הנפש, את השעבוד של הנפש, את אותו עניין של מה שקורה היום, שאדם שעובד לרצונות שלו, לתאוות, ממתת שערי טומאה היו במצרים, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה. רבותיי, לעבוד עבודה זרה זה להיות משובד. לעבוד עבודה זרה פירושו של דבר לבטל את החירות העצמית שלי. אני לא שולט, אני נשלט. אני מקווה שאני מדבר ברור. כשעם ישראל קיבלו את התורה כתוב שמה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. חז"ל אומרים אל תקרא חרות אלא חרות, כשאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. מהי החירות האמיתית? אלא אותו אחד שעוסק בתורה, אותו אחד שמתעסק עם התורה, שזה העסק שלו בחיים, כי הם חיינו ואורך ימינו והם נהגי יומם ולילה, שהוא מבין שהעיקר בעולם זו התורה, שהעיקר החיות שלי כאן בעולם הזה זה לתקן את הבהמה הזאת שקוראים לה גוף. שאם הסוס הזה ישתלט עליי, שקוראים לו גוף, אני אבוד. לראות אנשים שכל מרכז חייהם, רבותיי, זה תאווה ותאווה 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 ותאווה, אין כלום. הוא משועבד. הוא לא יכול להגיד לעצמו לא. הוא לא יכול לעצור ולהגיד לא. אלא תראה, תשמע את המילים, אני חייב. שמעתם את המילים האלה? אני חייב עכשיו זה, אני חייב זה, אני חייב... אני חייב אותך, ריבונו של עולם. הוא עבד. הוא עבד. התאוות שלו מושלות עליו. הוא שומר הרמב״ם, שיש באדם מורגשות ומושכלות, והמורגשות זה בלב, רגש, תאוות, זה הלב, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה מקור התאוות והחשקים, שזה אנחנו מנחים תפילין של יד כנגד הלב, כדי לשעבד את הלב. ויש את המוח, הוראות מטכ"ל מלמעלה, שזה המוח שלנו, שם המשכנה של הנשמה, ששם זה המחשבה, זה המושכלות, שכל. שכל אומר לא, אסור, מה פתאום, לא מתאים, לא ראוי, לא יפה, לא שייך. אבל הלב אומר, עזוב אותך. אומר הרמב״ם, תדע לך בדרך כלל, אצל בני האדם, המורגשות מתגברות על המושכלות. זאת אומרת, הרגש, התאווה גוברת על השכל. אלא אם כן האדם עוסק בתורה, ואז הוא מסוגל להגביר את הנשמה על הלב, ואז המושכלות שבו גוברות על המושכלות, ואז המוח אומר, לא! הלב רוצה, אומר לה, אסור, ואז אני עושה. זה יסוד של בן אדם.
היסוד של האדם, רבותיי, זה כשהאדם זה אדמה לעליון, שאני משליט את העליון על הגוף התחתון. שהרוכב שולט על הסוס. הנשמה היא השולטת. לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו. לרשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. זאת אומרת, אני מסוגל ללכת נגד הרצון שלי. הרצון אומר לי X, ואני אומר, לא, Y. וזה נגמר. נגמר הוויכוח. אנחנו רואים לפעמים צדיקים בניסיונות קשים שהיו והם התגברו, אתה... יו, איך הם עשו את זה? כי הם פשוט למדו איך להשליט את המוח על הלב. וזה מה שהתורה מלמדת אותנו. להשליט את המוח על הלב. לא לתת ללב הזה, לא תטור אחרי לבבכם. לא תטור אחרי לבבכם. וזה המכתב, מכתב אלוהים הוא חרות על הלוחות. אתם יודעים מה זה החרות על הלוחות? איך היו כתובים האותיות בלוחות הברית? מזה ומזה הם כתובים. זאת אומרת, זה היה חרות מעבר לעבר. זה לא כתוב ככה. אתה מסתכל, אתה רואה, אני יכול לראות את יורם דרך החריצים של האותיות, כי זה חרות מצד לצד. אני עומד פה, אז אני רואה את הלוחות כתובים. אני בא לצד השני, צריך להיות הפוך, נכון? לא, גם בצד השני זה כתוב אותו דבר. איפה שאתה לא עומד, אתה רואה את זה בסדר. הכל בסדר. ורבותיי, מם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים. מם סופית, יש בפנים ריבוע, נכון? אם חתכתי את כל הריבוע, צריך ליפול, הריבוע האמצעי ליפול למטה. לא, זה עומד באוויר. סמך, אותו דבר. שמתם לב, סמך מם. לא סתם. סמך מם, שתיהם, תקועים באמצע. הם עומדים בנס. המציאות של אדם שמצליח לאחוז את הסמך מם שבתוכו ולהכיל אותו, ולהצליח לשלוט, זה עומד באוויר. בשכל אני לא יכול להבין את זה. כוח של תורה, אם פגע בך מנובל זה, משכה הוא לבית המדרש, אם הבנו נימוח, אם ברזל הוא מתפוצץ, שנאמר, הלא כדברי כאש, נאום אדוני אכפתי שיפוצץ צלע. תזכור. יש מלחמה בעולם. יש מלחמה, יש קשיים, יש בעיות. השאלה למי תיתן את הקול שלך בהצבעה. יש פה למעלה במוח שס, ופה בלב יש מרץ. שאלה, למי אתה הולך? למי אתה הולך? איפה תיתן את הפתק שלך? פה, שזה ישלוט? איך עושים את זה? מצביעים שס, הולכים ללמוד שס בישיבה, לומדים את השס, ישר והפוך, לומדים גמרא, לומדים דברי ראשונים ואחרונים, לומדים הלכה, לומדים... רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אנשים לא מבינים, שאתה לומד הלכות, זה גורם לך לרצות לקיים אותה. אין מה לעשות. שאתה יושב ולומד הלכה, אתה רוצה... היה איזה מישהו שלמדתי איתו. שנים הוא לא שם ציצית. דיברו איתו וזה זה. אמרתי לו, בוא, בוא נלמד ללכות ציצית. התחלתי ללמוד איתו ללכות ציצית, שולחן ערוך. אבל די, אחרי שבוע הוא קנה ציצית. אמר לי, תשמע, איך אני הולך בלי ציצית? אז אני שואל הרבה זמן. אבל אתה, כשאתה רואה את המעלה, אתה רואה את המצווה, אתה לומד את ה... וואו! המאור שבא מחזירן למוטב. רבותיי, כמו שדיברנו שבוע שעבר, יש חושך. שיש לאדם חושך במוח, אז אין לו כוח להעיר ללב. הלב בכלל חשוך. עקוב הלב מכל, אומר הנביא. הלב הזה אטום, הלב הזה לב אבן, הלב הזה יש לו עורלת הלב. איך נגיע אליו? איך נגיע אליו? שמהירים? שמהירים את הדרך? כי נר מצווה ותורה אור, ועל כל דרכיך נוגה אור. וואו, הכל מתחיל לקבל תמונה. אני רואה תמונה לשורה. בוא'נה, זה לא מתאים לעשות דבר כזה, זה לא ראוי, זה לא שווה, זה לא רווחי. הווה מי שחשב את ספסב ותצבא כנגד שכרה ושכרה ועירה כנגד הסדה? וואו, לא משתלם, לא עושה. יש לך עניין. בוטי, הרשע קודם כל עושה את העבירה ואחר כך שואל אם זה קשר. אמרתי לכם, קודם כל אחד במסעדה אחרי זה שואל, תגיד איזה קשר פה. בוא נעשה את העבירה קודם, אחר כך תגיד לי מוסר. קודם כל, תן לי לגמור, אחר כך תדבר איתי. אז מה עשינו בזה? מה עשינו בזה? היסוד של התורה, רבותיי, כשאנחנו מתקרבים לפסח, ליל הסדר, סדר זה לעשות סדר בראש. מהו הסדר? נעשה סדר. מי הוא השולט ומי הנשלט? ראש, לא סתם נקרא ראש, הוא ראש לכל האיברים כולם. הוא אמור להיות השולט. הלב אמור להיות הנשלט. הלב הוא מקור החשקים והתאוות. בסדר, אני מבין שאתה רוצה. גם הילד שלי רוצה הרבה דברים. אבא שנותן לבן שלו את כל מה שהוא רוצה, זה לא אבא, תסלחו לי, זה אהבל.
למה? הרסת את הבן שלך. הוא לא ידע בחיים שלו להתמודד עם כלום. כי ברגע שהוא יקבל את הלא, הוא ייכנס לדיכאון והוא יהיה כלום דיק. הוא לא יודע לעבור בחיים שלו שום מאבק. הוא לא יודע לשרוד שום בעיות בחיים שלו. הוא לא יודע לשרוד, הוא פשוט נופה. ילד שלמד לקבל לא, ילד שיודע שאבא אמר לא, הוא אומר, טוב, הוא משלים עם זה, הוא ידע בחיים שלו להשלים גם עם דברים שזה לא בדיוק מוצא חן בעיניו. בין אם זה יהיה בחיי הנישואין שלו, בין אם זה בבית ספר, בין אם זה בעבודה, זה לא משנה, אחים יקרים, זה מתבטא אחר כך בכל החיים. אנשים חושבים, כן, אמרתי לילד, בוא נע, זה הולך להתבטא לו, בוא נע, אתה עכשיו כותב, כותב, אתה סופר עכשיו. אני, מה סופר? מה קשור עכשיו לילד? הרב, מה אתה משגע את המוח? אתה לומד לילד למה הוא דומה? לדיו, כתובה, נייר חדש. אתה עכשיו מכתיב לו במוח את כל ההוראות. איך? מה קשור? שאמרת לו לא, ואמרת לו למה לא, והסברת לו, וזה לא יכול להיות, ואתה לא תקבל את מה שאתה רוצה, אתה אומר מה שאתה צריך לקבל ולא מה שאתה רוצה לקבל, מה שטוב לך לקבל ולא מה שבא לך לקבל. בא לי! ידעים, למדו את המילה בא לי. מה זה בא לי? מי אתה אומר לאבא שלי, בא לי, היה מביא לי. מה זה מביא לי אחד לתוך הראש? מה זה בא לי? מאיזה פעמים בא הקשקושים האלה? בא לך, אז מה? גם לי בא. בא לי הרבה דברים. אז מה? אז אני מקבל מה שאני רוצה? יש רצוי ויש מצוי. אוקיי, אני מבין שאתה רוצה. זה לא מצוי עכשיו. אין. תמתין. או שתמתין, או שתמתין. יש לך שתי אפשרויות. מה זה מה יש? תלמד להיות מאופק. אין דבר כזה כאן ועכשיו. אתה תלמד להיות מאופק. רבותיי, ידעו לכם, רוב עבודת השם שלנו זה ללמוד להיות מאופקים. אני רוצה לאכול חמץ. תמתין. עוד מעט יגמר פסח. תקבל. אני רוצה לאכול מצה. אסור לאכול מצה היום, ערב פסח. אני חייב. תמתין עד הלילה. כל המערכת שלנו. אני עכשיו ספירת העומר, אני רוצה להסתפר, אז אני תמתין. אני רוצה לאכול. תמתין, יש תפילה, אסור להתפלל לאכול לפני שחרית. אני חייב איזה חתיכת עוגה. אסור, לא תאכלו על אדם. הדובר איסור. לא תאכלו על אדם. אחר שאכל ושתה, ונתגאה בא להתפלל לפניי. זה יכול להיות דבר כזה? אסור לאכול לפני תפילה. יש אנשים שלהם מנהג, מנהג רע. שבת בבוקר קמים, הולכים למטבח, כוס תה, עוגה, מבסוטים, הולכים לבית הכנסת. מי יתיר לך לעשות את זה? נכון שלא התחייבת עדיין בקידוש, מותר לשתות תה. אסור לאכול עוגה לפני התפילה, בן אדם. לא ביום שבת ולא ביום חול, זה לא קשור לקידוש. קידוש עוד לא התחייבת, כל עוד לא התפללת, לא התחייבת בקידוש. אבל יש בעיה אחרת, אסור לאכול לפני התפילה. לא תאכלו על אדם. ואותי השלחת אחרי גביך, אל תקריא גביך אלא גאיך, אחר שאכל ושתה זה ונתגאה, בא להתפלל לפניי, השתגעת? אסור לאכול. אני לא יכול, אני חייב, אני לא מסוגל, אני לא זה. מה זה תירוצים האלה, תגיד לי? אתה לא יכול, אני בעל קורא בתורה, אני עומד שעה לקרוא בתורה, אני קורא, אני לא מכניס לפה שלי כלום, אתה צריך לאכול? על מה ולמי? תמתין, בן אדם, תלמד, תלמד לשלוט, ליל הסדר זה הסדר הכי גדול בעולם, אמרתי לכם זה הרבה פעמים. עכשיו אני רוצה לאכול, לא אתה תשתה כוס יין. איזה יין לא אכלנו כל היום? תשתה. רד לאסבה גם, רד. תרד לאסבה, שותה את היין, בא לך לעמוד יין. טוב, אוכלים משהו כאן, קח, חתיכת עלה ירוק, תאכל, עם החומץ. ריבונו של עולם, מה יהיה הלאה, מה יהיה הלאה? בטן שלי, אתה שומע מבפנים. מדברים איתך מבפנים, צלצלים, ממתינות, על כל הדרך. בית לאכול. קדש, אוחץ, כרפס מביאים לי עכשיו, אתם עושים צחוק, יחץ, רגע חותכים את המצות, מחזירים חזרה, מגיד, עכשיו מתחילים לדבר דברה, בואי נה, זה תור, יש כאלה, אני מת עליהם, תורך ציבור. זה כל הלילה הזה, זה תורך ציבור, יא אבן, מה זה תורך ציבור? זה ליל תורך הציבור. פה בלילה הזה, אני מתחיל להיות מסודר, אתה תשלוט, אתה לא אוכל עכשיו. אתה לא אוכל! דבר, דבר, את פתח לו, מה זה את פתח לו? למה לא אתה פתח לו? שאינו יודע שאת פתח לו, את, בלילה הזה תהיה כמו אישה. דבר, דבר, דבר. פרשת שבוע, מצורע? מה הוא צריך להביא? שתי ציפורים, למה? אומרת הגמרא, הוא עשה מעשה פתית. לא פתית של תלמה. לא פתית. פטפוט. פתית. ראיתם את הציפורים? לא מפסקים, גם זה בלבל את המוח. למה תגעת לצרה? דיברת על השונחה. מאיפה זה בא? ברוב דברים, לא יחדל פשע. דיברת הרבה? אתה צריך להביא שתי ציפורים חיות טהורות. אתה תביא קורבן של ציפורים שהן דומות לך. ועץ ארז, למה עץ ארז? למה דיברת על לשון הרע? כי התגאית, עץ ארז הוא גבוה. עץ ארז,
תביא את ארז ואזוב. מה זה אזוב? השפלה. האזוב נראו ככה בין ה... תלוי שם שוכב, ככה. הוא שני תולעת. תשפיל עצמך כמו תולעת. זה התרופה שלך. אתה רוצה להצליח בחיים שלך? תלמד. תראו רבותיי פלא. הגמרא אומרת, לה איניש במילי דעלמא ולה להה. להה במילי דאורייתא ולהה. מה זה? אדם מדבר שטויות של העולם הזה, לא מתעייף. אנשים מפקשקשים, אתה רואה לפעמים גברים היום בדור הזה? לא רואה, השאירו לאנשים אבק! קשקשים! נגיד להם, טוב חבר'ה, דיברנו הרבה, אנחנו ארבע שעות פטפטים פה, חמש דקות דברי תורה. אני עייף, אני חייב לזוז. תראה, כולם הולכים הביתה. בואי, טומטם, דיברת ארבע שעות, חמש דקות דברי תורה. אני עייף, עד שגע אותי, אתה אומר. כבד, כבד. לדבר על נתניהו, ועל שרת המשפטים, ושרת האבטיחים, ושרת הפלפלים, ושרת הגרביים. יש לו זמן, שעות יקשקש. וכל אחד נותן לך הכרעה שם, כאילו מי יודע מה, הוא הולך לפסוק את הדין במדינה. ובלבלים את השכל, שעות. והכדור נכנס בדקה ה-63, ואיזה קושיות ותירוצים, והוויות דאבייה ורבה. תן לו מילה אחת. אמרתי לכם פעם, מרן הרב עובדיה, זכותו יגן לנו בכל ישראל, אמר. הגמרא אומרת שיש סגולה, שמי שנפטר מחברו, לא נפטר חס ושלום מת, נפטר מחברו, יעני חבר שלו עכשיו נפרד ממנו, לא ייפטר ממנו אלא בדבר הלכה. תגיד לו דבר הלכה, שמתוך כך זוכרו. זו זכות גדולה שהוא הולך עם דבר הלכה, ואז זה ישמור אותו בדרך. הבן שלך אומר שיש סגולה גדולה, כל אחד ילמד את זה וידע את זה, שאם חבר שלך הולך לדרך, תגיד לו יחיד ורבים, הלכה כרבים. ראשי תיבות של השם הזה, יחיד ורבים, הלכה כרבים, י' ו' ה' ח', זה שם של מלאך של שמירה. תראו, סופי תיבות של כי, מלאכיו, יצווה, לך, מה סופי תיבות? י' ו' ה' ח', נכון? זה יחיד ורבים, הלכה כרבים. תגיד לו את זה, תכוון את השם הזה ושלח אותו. שמתוך כך זוכר. מרב עבדיה על דרך ההלצה. הרוצה להיפטר מחברו, אל ייפטר ממנו בדבר הלכה. אומר, לפעמים מישהו תופס לך בדרך, מתחיל לאכול לך את הראש, מדבר, אתה עכשיו, אתה מת שהוא ילך, אתה לא יודע איך. אומר, אתה רוצה להיפטר ממנו? תגיד לו, תשמע, תשמע חידוש. הוא, אני חייב לעוף. תראה, ישר הוא יטוס. אומר, רוצה להיפטר מחברו, אל ייפטר ממנו בדבר הלכה. תגיד הלכה, הוא ישר יברח. מגיעים לתורה, בורחים בר מינן. הלו, למה? למה האדם הזה, רבותיי, לא מסוגל לשמוע? למה האדם הזה מגיע לתורה ובורח? צריכים לדעת, רבותיי, כי יש כאן יצר רע. בדברי תורה, יצר רע לא יפריע לך. היו פעם שני אנשים, שני חנויות, אחד ליד השני. זה מוכר מקולת, זה מוכר מקולת. זה יש לו גם ירקות פירות, גם זה יש לו ירקות פירות. ממש חנות, כמעט זה היה לחלוטין. זה מצליח, אין לו דקה לנשום. השני מגרש סבובים, סופר את האוטובוסים, אין. בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, תגיד לי, מה זה? מה זה הדבר הזה? למה לחבר שלי, יש לי חנות כמו שלא יותר יפה משלו אפילו, ואחרים אפילו יותר טובים. ארץ לא נכנסים אצלי, לא. אומר לו, תגיד לי, יש לי שאלה אליך, לא לומר. אומר, תגיד לי, מה החבר שלך עושה בשעה שאין לו קונים? אומר לו, כמעט אין זמן כזה, אבל תמיד יש לו לידו תהילים. ואיך שאין מישהו ישן, איך שמישהו מגיע, הוא מסיים את המזמור, כן, נותן לו, וממשיך. מה איתך? מה אתה עושה שאין קולים? אני קורא ידיעות אחרונות, ידיעות התומה 2-4, מעריב ערבים שלו בחוכמה, לאישה, לכלב, לג'וק, לעכבר, לאיגואנה, אני יודע, קורא. אמר לו, עכשיו אני מבין. החבר שלך... קורא תהילים, היצר רוצה להפריע, לא מביא לו קונים. הוא אומר, רגע, כנס, כנס, שולי קרא תהילים. אתה קורא עיתון, לא רוצה להפריע לך שתמשיך לעשות עבירות. איך שם, תפריע עליו, זה שתשאיר אותו שישב שלי, תיגע בו. שימשיך המטומטם הזה לקרוא את השטויות האלה. אתם מבינים איך זה עובד? הלו, תבין. יצר הרע, על מי לדען מה, הוא יודע שלא יצא לך מזה כלום, והלוואי שלא יצא מזה כלום, והלוואי שלא יצא מזה רע, יצא מזה רק רע. ברוב דברים נחדל פשע. מה יצא מהשטויות שאנחנו מדברים? מה יצא מהשטויות האלה, רבותיי? כל מילה של שטות הפסדת מילה אחת של תורה. אז מה? לפעמים אפילו נמצאים כבר בהשכרה.
אתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם, אנשים עושים אזכרות, ויש כאלה, אתה אומר להם, לא לעשות אזכרה, הם מתעלפים. לא לעשות אזכרה לאבא שלי. כאילו אזכרה זה דאורייתא. אתם יודעים מה זה אזכרה? אזכרה זה העיקר שיגידו דברי תורה וקדיש. מה נהיה העיקר האזכרה? שעודה. שיש כאלה עושים את זה באולמי, אני יודע מה, הנסיכה. ויגידי, מה אתה, אתה דפוק? זה העניין עכשיו, אזכרה. עכשיו, מה הקטע? שיברכו. יש כאלה עושים אזכרה, כל המשפחה חילונים, ואף אחד לא מברך. זאת אומרת, שבמקום שהנפטר הזה יקבל זכויות, הוא מקבל מכות. תגיד, בשביל מה זה? למה עשינו את השטות הזאת? אסור, שולחן המפורש, אסור ליתן אוכל למי שאינו מברך. הלכה. אסור ליתן אוכל למי שאינו מברך. אז מה עשיתי בזה? לא לאכול ולא לשתות. נתת לו, הכשלת אותו, אז מה עשיתי בזה? אז מה, הזמנת את כולם שיוכלו, שיגרמו צער לנפטר? מה הייתה המטרה? מה המטרה בכל הסיפור הזה שהזמינו לך אנשים רבותיי ולהעלות את נשמתו של הנפטר? ולא חלילה, ההפך. בא מישהו לתת דברי תורה, הם יוצאים החוצה. המטרה הייתה זה, ואת זה משאירים בחוץ. הייתכן? זה כל אחד צריך לדעת. הבן חורין שיש בה עוסק בתורה, זה שאני מסוגל לשלוט על הפה שלי. המצורע הזה איבד את הצפון שלו. המצורע הזה איבד השליטה על הפה שלו. למה מחמת שגבה ליבו? אדם מגיע לידי לכלל גאווה, מסוגל לדבר, תשב, תדבר באחיך, בן אם אחד תיתן דופי, אומר דוד המלך. הוא מאבד את זה. לא, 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 לא. בן אדם, אם אתה תשליט, אם אתה תעשה סדר, אם אתה תדע, אני לא אוכל מתי שאני רוצה. אני לא מדבר מתי שאני רוצה. בדיקת חמץ, התחלת, לא מדברים. עכשיו רוצה לדבר, לא, אתה לא מדבר. כל התורה זה שליטה. אתה מתחיל להתפלל, יש אנשים תורה, אתה מסכנים, לא שולטים. אחרי ברוך שאמר, מדברים. אתה שומע, בוא שנייה, זה, שב פה, איך אתה מדבר? תגיד לי, אבל איך אתה מדבר? אני לא מבין אותך, אבל בירכת. איך אתה מעיז לעשות את זה? באמצע קדיש, הוא מדבר עם חבר שלו. איך? הוא לא שולט, עובדים, הוא לא שולט. ואני חשבתי כמה פעמים שאם אני אדבר על זה, זה יעזור. אתה רואה את אותם אנשים, ודיברתי על זה, והם יושבים בשיעורים, והוא ממשיך. הוא לא שולט, רבותיי, הוא איבד את המושכות. הוא לא שולט, הוא לא מסוגל, באותו רגע הוא לא רואה בעיניים, הוא חייב לדבר עכשיו. והיא מה? אולי בתוך הלב שלו הוא זוכר, הוא לא יכול להיות. שהרב אמר לו, הרב לא יודע כמה זה דחוף עכשיו. זה דחוף, אתה לא מבין שזה אסור. תראה, מי שלא מדבר לא ידבר והיא מה. יש אנשים לפעמים באים שגיעים אותי, הוא בא מדבר איתי, אני אומר לו, איך אתה מסתפר עכשיו? אז הוא מנסה עוד לנג'ז. כאילו מה? אתה באמת רציני? מה הולך? כשאין שליטה רבותיי על הסוס, זה המצב הכי מסוכן שיכול להיות. אתה פשוט יתהפך עם הסוס. שליטה, התורה מלמד אותו, אמרתי לכם פעם, אני אחזור על זה בפעם, מי יודע כמה, אבל זה כל כך אמיתי הסיפור הזה, וכל כך ממחיש, וכל כך, כל כך מרגש. היה פעם איזה סמינר, אתם יודעים, יש סמינרים שאנשים באים, מתחזקים, ערכים, אני יודע מה, כל מיני ארגונים. אז בסמינר הזה, הייתה איזו אישה אחת, שבא עם הבעל שלה. הבעל שלה לא הסכים לבוא לסמינר. אמר לה, על גופתי אין מצב שהדתיים האלה יחזירו אותי בתשובה, תגיד, תשתגע, תבוא לשמוע את השטויות שלהם. אני לא בא, לכי, תהיי לי דוסית גם את, תעזבי, מה תעזבי? אין לי מי לדבר. בסופו של דבר, הבעל בא לסמינר, הוא בא איתו, אמר לה, אני בא, אני נמצא במלון, אוכל, יושב בג'קוזי, לא מעניין אותי, נכנס להרצאה אחת. הרבנים ניגשו אליו, ניסו, אין לי מי לדבר, בלוק. בלוק, אין לי מי לדבר. אל תשגעו אותי, אל תשגעו אותי, תעשו לי טובה, תחיו ותנו לחיות. רבותיי, נגמר כל הסמינר. אתם יודעים, בסוף הסמינר יש סימפוזיון, שכל אחד עולה ואיך הוא התרשם, ומי שחזר בתשובה מספר מה גרם לו באמת לחזור, ממה הוא התרשם הכי הרבה. רבותיי, הרבנים שואלים, יש פה מישהו שרוצה לעלות, להגיד ממה הוא התחזק? לא יומן כי יסופר. הרב רואה את אותו אחד, שלא הסכים לבוא, שלא הסכים לדבר, שלא הסכים לשבת בהרצאות, לא אפילו בהרצאה אחת, אומר, אני יכול להגיד, חזרתי בתשובה, אמרו, אתה רוצה להסתלבט פה, לעשות צחוק מכולם. למה אתה עזר בתשובה? אני מדבר בשיא הרצינות, אני רוצה לספר לכולם איך אני חזרתי בתשובה. יש פה רב אחד שחזיר אותי בתשובה. כל הרבנים מסתכלים אחד על שני, אתה דיברת איתו? לא, אתה דיברת איתו? כנראה הוא מחפוף על כל הרוח, כנראה דפוק, צריך לשפוש בכפייה כנראה משהו. אבל בכל זאת, תעלה. רבותיי הוא עולה, אומר להם, הרבנים קיבלו אלם.
לא הבינו מה הם שומעים. אני קיבלתי על עצמי לחזור ליהדות בכל הכוח ובכל העוצמה. ואני אהיה מוכן לתת בשביל זה את כל הכוח שלי הנדרש בעניין, אפילו יהיה לי מאוד קשה. מסתכלים, אני אומרים, בואי נה, בן אדם לא נראה, הוא עושה צחוק, הוא לא, כמו שקוראים ברחוב, שלא נכון, מסתלבט, הוא מדבר אמת. ואתם לא מבינים איך אני מרוגש, ואתם לא מבינים איך הוא החזיר אותי בתשובה, חמש שקל אחד השני, הוא החזיר אותו בתשובה, אולי המנקה, את האילנדי שהיה בקומות, מי החזיר אותו בתשובה, בונו שלה מאריתראי, מי החזיר אותו בתשובה, עברה פה. אומר, עכשיו אני אגיד לכם מי זה הרב שהחזיר אותי בתשובה, כולם במתח. הוא לוקח את האצבע שלו ועושה ככה. טק, הוא מצביע על ילד, בן 3. רבני אומרים, בוא נעזר פגע לגמרי. הוא החזיר אותי בתשובה. אני יודע שאתם מתפלאים, איך ילד כזה כתחזיר תשובה, עכשיו אני אסביר לך. הוא אומר, באתי לילד הזה, הוא כל כך חמוד, בלונדיני, עיניים כחולות, עם פעות כאלה, זה ילד יפה, התלהבתי ממנו. היה לי בכיס שוקולד טובלרון, כזה גודל. אתה יודע מה זה טובלרון? זה חתיכת שוקולד, זה תיקון קרט. זה מי שאוכל אותו, מובטח לו חיי עולם הבא, עוד חיים חיו אותו. אז הוצאתי את זה, זו חבילה יפה. אני מגיש לילד, אני אומר לו, שבת שלום, בבקשה, הנה את הילד, טוב אתה. הוא אמר לי, כל כך יפה שבת שלום, הילד, כל כך נהניתי, נתתי לו את החבילה. הייתי בטוח שאני לוקח את זה, נותן לו את זה, הוא חוטף את זה, אומר לי תודה, ופשוט בורח, כמו הילדים, אתה יודע, יושב בצד, מתחיל. ירדוף השיג, החלק שלל. הוא אומר, אני רואה את הילד מסתכל עליי, הוא לא לוקח את השוקולד. מסתכל על אבא שלו, מסתכל על השוקולד, מסתכל עליי. מסתכל על השוקולד, על אבא שלו, מסתכל עליי. אז יש לילד הזה. כך. הוא אומר, אני לא יכול לקחת, אני לא יודע אם זה קשר, אני צריך לשאול את אבא. אבא, אנחנו אוכלים את זה? אז אבא ביקש ממני להסתכל. אמר לו, תגיד תודה יפה לדוד, ותגיד לו סליחה שאנחנו לא אוכלים את זה. אז הוא אמר לו, תודה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה, זה לא מספיק קשר. אז הוא אומר, קיבלתי חלחלה בכל הגוף. ילד בן 3, מבין לשלוט על עצמו שהוא רואה שוקולד? הוא אומר, אצלי בבית, ילדים, אתה לא נותן לו מה שהוא רוצה. הוא שוכב על הרצפה, רוקע ברגליים, צורח, שובר, משתגע, עד שהוא לא מקבל מה שהוא רוצה, הוא לא עוזב. איך יכול להיות שילד בגיל כזה שולט עד כדי כך? איך? וזה נתן לי כוח. עכשיו הבנתי שהתורה היא אמת. עכשיו אני מבין כמה אני רחוק, שאני לא יודע לבלום. עכשיו ראיתי מה זה כוח של בלימה של ילד זך, טהור. שאצלנו אומרים, הוא ילד, תן לו, שקר בדיוק, הפוך, הוא ילד, אל תיתן לו, מתי תחנך אותו? הוא זקן, אל תיתן לו. מה אתה מסתול? הוא ילד, תן לו, אז מתי נחנך אותו? שמה הוא יהיה? אבל בן 40? מתי נחנך אותו? בגיל 30, 20, 15? הוא רק עובר טיפה את הגובה שלך, מסתכל עליך ככה. מתי? עכשיו, חנוך לנער על פי דרכו, הוא קטן, תלמד אותו. ועוד אף אחד מאיתנו לא מצליח להכתיר לדעת שלו, בגלל שזה נראה לנו טבעי, עד כמה התורה מחנכת אותנו, אתה הולך לאכול משהו. אין לאכול סתם, קשר, לא קשר. שליטה עצמית. מה, אבל זה כזה טעים. מה לעשות, זה לא שכחה שאני אומר. אתה נשאר רעב. כל המיצים. עוברים לך בדרך שינר מהשיניים לאף, מורד לך לאוזניים, אתה מרגיש שאתה הולך למות. אבל אתה פשוט מסתובב ועושה פרסה, הולך הביתה. אתה לא אוכל. נגמר. אז אני השולט. מה, המיצים האלה ישלטו עליי? זה יכול להיות? אתה בא לאכול? אתה צריך לטול ידיים. אפילו שכבר אוכל מוכן. אי אפשר לשבת ולהתקרנף, קוראים לזה היום. לא, לא, חמוד שלי, אתה מטול ידיים. אתה מגביע אותה. אשר קידושנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. אתה מנגב את הידיים, משתדל להראות שהכל יבש לחלוטין, מגיעת לשולחן. רואה שיש מלח, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. תפריד, מה תפריד? אתה הפרדת לי את הנשמה מהגוף, תן לאכול. שליטה. כן, אתה תאכל, לאט לאט, כמו בן אדם, אתה כדבר תורה על השולחן. אתה תעשה מהם אחרונים, דבר ברכת המזון. זה טקס, כן, שליטה חמוד שלו. תראו לכם רבותיי, כל המערכת של התורה שלנו, לא נתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל כדי לצרף בה את הבריות. לצרף, מה צריך לצרף? אנחנו עכשיו עושים צירוף, מה זה צירוף? לוקחים ברנר ועושים
לזה לימוד. לצרף, רבותיי, זה להעביר באש. התורה זה אש, היא מצרפת את הבריות. מה שאמרנו, אם הלא כל דברי כאש נאום השם, האש, רבותיי, שורפת. האש מכלה כל חלודה, כל לכלוך, כל זוהמה, היא מתארת. התורה מתארת לנו את הלב. הלב שלנו לא נקי. אנחנו עושים בדיקת חמץ בבית, וצריך לעשות בדיקת חמץ בשני חדרי הלב, להוציא משם כל חמץ. איזה הוא חמץ שהוא בליבו של אדם, אומרים חזן. מי זהו החמץ? תשביטו שאור מבתיכם. מי זהו החמץ שיושב בליבו של אדם? זהו יצר הרע. כך הגמרא אומרת. להשביט את אותו חמץ, את אותו שאור. שליטה. אין שליטה. זה כוח. היום ברחוב אין שליטה. מישהו זרק לך מילה, אין לך שליטה על עצמך. חזל אומרים, בולם פי בשעת מריבה. עליו נאמר שכל העולם עומד עליו, שנאמר, תולה ארץ על בלי, מה? מי שבולם פי בשעת מריבה, או שכל העולם עומד עליו. תולה ארץ על בלי? מה? אפילו מה הוא לא אומר? שטות. השם אמר לו כלל. היום ברחוב יש דבר כזה? מה הרחוב בנוי היום? הכל בשנייה, בלי מחשבה, אין מחשבה. באותו שנייה לחטוא, באותו שנייה זה, מישהו אמר מילה תוריד לו אגרוף, במקרה יותר גרוע תוציא סכין, אתה יותר גרוע תוציא אקדח, תן לו כדור בראש, תמשיך הלאה. אין שליטה. אין מציאות כזאת של שליטה. מה, אתה השתגעת? בוא הנה, אני חייב. אני חייב כאן ועכשיו, הוא יעשה את זה. ואם אין לו כסף אז הוא יגנוב, כי הוא חייב. אצלנו בתורה אין מושג כזה חייב. יש רק אחד שאני חייב לו. והחובה שלי אליו זה לשלוט. אתה לא תיגע, אתה כן תיגע. ליל הסדר זה הסדר הכי גדול בעולם. אתה תדבר מתי שצריך לדבר. שימו לב רבותיי, כל השנה יש מצווה לא לדבר, כולם רוצים לדבר. בליל הסדר מצווה לדבר הרבה, אמרו לך, דבר הרבה, לא יש לך הזדמנות, דבר הרבה. אבנו, אני עייף, תקדק אותה. לא יאומן כי יסופר. לא עכשיו דבר, שאלות, קושיות, באמונה, דבר. טוב, עזוב, נו, אני רעב, תן של אישון, עזוב, אין לי כוח. נקרענו פה בעבודות של הבית, תן לשדר. הכל אפור. הכל אפור. החליטו החבר'ה הלילה לבן, הוא יהיה הכי עייף בעולם, הוא חייב להראות שהוא גבר. עייף? מה פתאום? אתה גנוב, נראה שאני עייף. הוא יושב לך כל הלילה והוא יראה לכולם שהוא גבר. ליל הסדר הוא סמרטוט. שב יא אחד אחד. אתה לא מתבייש, תראה איזה גודל אתה. יושבים לך על ידי מדורת ל"ג בעומר עד הבוקר ילדים, לא בגלל שהם רוצים לשבת שם, שהם יגידו מחר ישבנו כל הלילה. הם לא רוצים לשבת, הוא מת לישון, אין מה לעשות שם, משעמם. מה הם ישירו? סובי סובי ממדירה, מה הם ישירו במדורה, מה הם עשו שם? יושבים, וואלה, נהיה שתיים. וואלה, אמרנו לחבר'ה שאנחנו נשב עד שש שבע. אבל אמרנו מילה, חייבים לשבת. אין לו מה לעשות והוא יישב, והוא יהיה עייף, והוא זה והוא יישב. זה לא יאמר כי יסופר, מתי מגיע מצווה, כשהוא מחשב. אני נותן לך שכר אין סופי. אתה תהיה אדם גדול, כל המרבה יספר בצד צרה, הרי זה משובע. עזוב, עזוב, תקתק, תקתק, אני גרם, תקתק, עשיבי, תקתק, יציאת מצרים, היציאת מצרים, עזוב, יצאנו מזמן, עזוב, זה היה מזמן, עזוב, יצאנו, אנחנו בחוץ, ברוך השם. אתם שמים לב כמה אנחנו לא נורמליים, אנחנו צוחקים על עצמנו, אנחנו לא נורמליים. עדיין, אנחנו אנשים מטורפים, זכרו שאני אומר את זה, אנחנו אנשים מטורפים. היצר הרע שולט בנו ככה, והקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, אני אבא שלך, תן לי את השליטה, תן לי את המושכות. אתה אל תיקח את המשכות, יצר כך, יוצר לא, אוי לי מייצרי ואוי לי מיוצרי. היוצר, האבא שלך, אומר לך, תן לי את המשכות, אני אנהל אותך, הכי טוב בעולם. לא, פרעו, ככה תת את המשכות. השתגעת? ויהי משלח פרעו. אוי לך שמי שמשלח אותך בעולם הזה זה פרעו. אוי ואבוי. שליטה, עכשיו לא אוכלים. עכשיו עלה ירוק, קח את הכרפס טבול, עלה לירוק או לא יעלה לניידת. שתוכל. מגיד, יאללה, דבר. אבל אני רעב, דבר! כמה שקשה לך, איי, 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 כמה שקשה לך לפום צער האגר. רוחצה, נטילת ידיים. מה עכשיו? מוציא מצה. אוכל שתי כזה צים, שתי כזה צים. תצא להרוג אותי, איך אני אוכל את זה? אוכל בסבא. לא, לא רוצה שתי כזה צים, לא רוצה אפילו כזית. יש כאלה, מישהו אמר לי, אבא שלו אמר לו כזית, זה בגודל של זית. הוא לוקח ככה מצה, אין לי מי לדבר. כזית. עזוב, זה כזית, בדקתי את הזית, זה זית. אתה יודע מה, הלכתי על הזית הגדול, כזה. אין לי מי לדבר. שאומרים לו לאכול, הוא לא רוצה לאכול. שאומרים לו לא לאכול, הוא רוצה לאכול. מגיע אחר כך, בסדר. אכלנו, יאללה. מוציא מצה, אכלתי אחד בשביל מוציא, אחד בשביל מצה, שני כזיתים, יאללה. מרור,
חסה. קצת נגיעה בחרוזת. כורך, מצא עם החרוזת. שולחן עורך, עכשיו אפשר להתקרב. בא לאכול, הלו, הלו, אתה לא אוכל הרבה. מה עכשיו? תאכל לי את המוח, הגעת אותי. אסור לאכול הרבה, צריך להשאיר מקום לאפיקומן. איך הביתה, איזה אפיקומן עושה. אפיקומן נוכל. שימו לב חדר, חזל הגדירו את מי שאוכל אפיקומן. זה לא יאומן. איך חזל הגדירו את מי שאוכל אפיקומן כשהוא תאב, ואיך הגדירו את מי שאוכל את האפיקומן שהוא לא יכול לאכול. מי שאוכל את האפיקומן שהוא קץ, הוא לא מסוגל לאכול, אוכל בכוח, הוא לא יצא ידי חובת האפיקומן. חזל קוראים לו ככה. ישרים דרכי אדוני, צדיקים ינחו בם. זה מי שאכל את הכזית של האפיקומן שהוא תאב, ופושעים יקשלו בם, קוראו לו פושעים יקשלו בם, זה אותו אחד שאוכל את המצה, את האפיקומן, כשהוא לא יצא ידי חובה. קוראים לו פושע. פושעים יקשלו בם, ככה השם שנתנו לו. אתם יודעים למה? כי הוא לא שולט על עצמו. כי הוא פושע. הוא פשע בשמירה, יצר הרע שולט עליו, הוא לא נתן לקדוש ברוך הוא את המשכות, הוא נתן ליצר הרע את המשכות. אותי המצורע נותן ליצר הרע את המשכות ביד שלו. החוטא נותן ליצר הרע את המשכות ביד שלו. זה פשוט נורא והיום. רבותיי, לראות גדולי העולם איך הם שולטים בהגה, זה מטורף. אתה יודע, לפעמים אתה רואה אנשים שיודעים לרכב על סוסים במרוצים, ואתה רואה איך הם שולטים על הסוס. זה נותן לך כזה הרצה לאדם, בואי נה, איזה שליטה. אתה רואה לפעמים נהג מרוץ. אתה רואה את השליטה שלו בהילוכים ובהגה ובזוויות ובכוחות של טבע, של סיבובים חדים. הוא יודע איך לשלוט בהגה, מתי לתת גז, מתי להוריד, מתי לא לגעת בברקס, אפילו שזה נראה מפחיד. זה מעורר הרצה. רבותיי, לראות הצדיקים האלה שהם נהגי מרוצים, שהם נהגים שהם יושבים על הסוס והם רוכבי מרוצים, שהוא פשוט יודע לכוון את הסוס, רבותיי, על הדיוק של המילימטר, איך לא ליפול, והוא יודע איך לברוח מסכנות, והוא יודע איך פשוט לדהור כמו אביר. בשביל זה היו קוראים לו אביר הרועים. אביר! שליטה, לא הסוס הזה יש לו את הלאי, אני שולט על הסוס. אוי לו לאדם, רבותיי, שיושב על סוס והסוס שולט עליו, אני לא יודע לאן יגיע. סוס, מי שלא יודע, זה בעל חיים חכם מאוד. יודעים מה מיוחד בסוס? הוא, שמעתי מומחה לסוסים, אחד שעושים, אתם יודעים, רכיבה טיפולית היום. אז הוא הסביר מה העניין בסוס. אז הוא אמר שסוס זה בעל חיים, תרצה או לא תרצה, הוא מרגיש, זה בתכונה שלו, הוא מרגיש, הוא יודע שהוא בעל חיים נטרף. אז הוא תמיד רוצה לברוח. אבל כשיושב עליו אדם, הוא מרגיש, הוא איתי, הוא ישמור עליי. אז הוא נהיה נאמן לך. הסוס מרגיש שאתה רוכב. אם הוא מרגיש שאתה יושב, הוא מרגיש שאתה יושב, הוא מרגיש שאתה שולט בו, ואתה לא פחדן, הסוס איתך. אם הוא קלט אותך לרגע, שאתה פחדן, שאתה לא שולט בו ביד רמה, הוא ייקח אותך לאן שאתה רוצה, לאן שהוא רוצה. ואתה תקשיבו טוב. זה כל כך מדהים ששמעתי את זה, קפצתי באוויר, אמרתי, וואו, זה כל כך אמיתי. היצר רע זה סוס, וסוסתי ברכבי פרעות אמיתי חייתי. אם היצר רע מרגיש אותך שולט, אין להם מי להתעסק. הוא מחפש קליטים חדשים. הוא יודע, עם הצדיקים אין לו הרבה עבודה. יש לו הרבה עבודה, הוא צריך להשתגע. רשע. יש לו יצר רע שלו. הוא אומר על היצר רע שלו, משכן יחרך נרוץ, איפה אתה רוצה אני אתה? היצר רע לא צריך לעבוד בכלל. הוא לא צריך לעבוד בכלל. השליטה של האדם, זה אני אגיד לך מתי לאכול, מתי לא לאכול, מתי לשתות, מתי לא לשתות, מתי לקום, מתי לישון. הכל אני אגיד לך. אתה תעשה בדיוק כמו שהשם אומר. השפל, הקפלת את עצמך? תשפיל את עצמך. ושנית עולעת. עזוב. תחת שהיית כארז, תהיה נמוך. תבטל. תתבטל. מי שרוצה להצליח בחיים שלו, אחים יקרים. מי שרוצה להצליח בחיים שלו, ידע לעצמו. דווקא העבודה הקשה, שנראית קשה. תראו לכם, הכי קשה זה לעבוד את היצר רע. אין לכם מושג, הכי קשה בעולם זה לעבוד אותו. יש לו תביעות אינסופיות. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד. מה ביקשתי ממך עליו? אומר המדרש, חייכם, כל מה שציוויתי אתכם בתורה, דבר קל הוא. שמעתם? קל הוא. היצר הרע, רבותיי, מסכן, אומלל, אומלל, אותו אדם. מי יכול למלות את אהבתו? זה בור בלי תחתית. יצר הרע זה בור בלי תחתית.
זה לא נגמר, זה זה וזה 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 וזה, ורגע מה עם זה ומה עם זה, ותן לי כזה ורוצה, זה לא נגמר, אתה מקבל את זה, אתה כבר רוצה כבר את השני. עוד לא יצא הסדרה הזאת, הוא כבר רוצה את הסדרה הבאה, וזה, ו... אייפון, ואייפון 1, ואייפון 2, ואייפון 3, מה יש לך את זה? מה אתה גנוב? כבר יצא חדש. אי אפשר להדביק את הסחרחורת, ואנשים כל הזמן מרוצים, כל הזמן רצים ורצים בשביל להיות מרוצים. זה מרוץ של סוסים, שלא נגמר. עד הרגע האחרון, עד שהוא מת, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, פשוט מרוץ של עיוורים. אבל יודעים לאן הם רצים. מפחיד. תורה? רבותיי, אדם יושב ואדם לומד פשוט לשלוט. אתה תלמד לשלוט על הסוס, זה קורס רכיבה הכי חזק בעולם, זה תורה. זה הקורס רכיבה הכי חזק שיש בעולם. לדעת לרכב ולא ליפול. לרכב ולא ליפול. לשלוט בסוס, שאני אגיד לו אויס, הוא פשוט יעצור. כשאני אגיד לו דיה, הוא פשוט ילך קדימה. אני רוצה ללכת אחורה, אני אגיד לו אור, הוא ילך אחורה. אני שולט בסוס. כשאני אקח אותו ואני אקשר אותו, הוא פשוט יעמוד ולא יזוז. כי יש לו מרות של הבעלים עליו. זה יסוד של תורה, תדעו לכם. זה היו כל גדולי הדור. כל גדולי הדורות כולם. שליטה מוחלטת בסוס. כולנו יחד נתפלל לשם יתברך. שנזכה באמת, רבותיי, להתחזק בתורה. ביראת שמיים תאורה. לשלוט בסוס. לא לתת לסוס לקחת אותנו לאן שהוא רוצה, כי אז המצב שלנו לא טוב. אנחנו נשלוט. נלמד את הילדים שלנו גם לרכב על הסוס שלהם, לרכב עליו ולשלוט עליו. שכל ילד וילד שלנו יהיה פשוט יום אחד שהוא יצא לחיים, אתה תתגאה שזה הבן שלו. אתה תראה איך הוא שולט. אתה תראה שאפילו שיש לו קשיים, הוא לא גילה לך, אתה יתוודע לך בדיעבד אחרי שהוא עבר את הקושי. ואתה תריץ את הבן שלך, תגיד, אלא איזה גבר, איזה בן יש לי, אני לא מאמין. אפילו לא גילה לי, אני חושב עכשיו שומע את זה בדיעבד. בוא נע, מה הוא עבר? יש לו כושר. יש לו כושר של שליטה, יש לו כוח התבטלות, יש לו כוח של... יש לו כוח סיבולת, הוא מסוגל לשתוק ולכל... הוא מסוגל... לנשוך את השפתיים שלו, ולסבול ולעבור הלאה. פשוט הוא מצליח. יש כאלה דברות, אין להם בכלל בעיות. והם עושים לך מכל שטות בעיה, לאכול יותר, נמאס לי, האישה הזאת, הבעל הזה, אין להם הערכה לכלום. הכל כן ומשהו אחד לא, אז הם כבר עשו את כל הכל שחור. אתה מסתכל, אתה אומר, בונו של עולם, איך גדלה הילדה הזאת? איך גדל הבחור הזה? מסכן, איזה הורים טיפשים היו לו שלא ידעו להציל את החיים, שאת הבן שלהם לחיים נכונים. הכל כך, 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 תפקה. עדיף שתבכה היום, או שתבכה ותהיה בן 20. היום תבכה זה לא נורא, ילד קטן בוכה זה בסדר. תלמד להבין את החיים, לא כמו שאתה רוצה אתה תקבל. אתה תקבל את מה שאתה צריך לקבל ומה שטוב לך לקבל. מה שלא, לא תקבל. אז הזלתות באוויר, לא! מחר מחרתיים האישה הזאת תתחתן, הבת שלך תתחתן, בעלה יגיד לה לא, היא תדע לקבל את הלא. אבל אם לא קיבלה לא בבית, אז מחר מחרתיים בעלה אמר לה לא. לא, טעות. איפה היא ברכה להורים? וההורים החיים האלה, אתה חושב שהם גומרים עם זה? לא, גם אז. ככה עשה לך? אל תעזרי אליו. שערי פה. מה אתם חושבים? זה חורבן העולם. היום, חינוך? אל תחפשו. צערנו, אל תחפשו. אנשים רוצים חיים קלים. הילד רוצה, תן לו שישתוק, אין לי כוח לשמוע אותו. אמא שלי, אלי השלום. הוא בוכה. הוא בוכה. שיבכה, מה הוא מוריד יעלומים, היא הייתה אומרת לי. הוא ילמד. בכה פעם. אם אחרי זה ראה שזה לא עובד, הפסיק לבכות. הוא יודע, תפקע עד מחר, לא יעזור לך. מה הילד הזה למד? שלא כל בחיים מקבלים. יש דברים שזה גם לא. אז בתוך תינוק הוא כבר לומד את זה. זה עוצמה. מה אמא לא רוצה להביא לך? איזה אמא רעה יש לך, אני אביא לך. מה הילד לומד? כותביות בבית. אבא מושך לפה, אמא מושך לפה. חורבן העולם. אמא אמרה לך לא? זה לא. טוב לא. תלמד לקבל את הלא. גם אתה נגדי, בטח, אני עם אמא. למה אתה רוצה שאני איתך? אין שתי קולות בבית אחד. זה, תדעו לכם, זה דברים של א' ב'. אתם אומרים, יכולים לראות בתים מסכנים חרבים. אין להם דעת מסכנים. מי למד אותם את זה? בטלוויזיה? מה הם למדים שם? רק רע כל היום, מה יש שם? מה הם יודעים ללמד חוץ מרע וחורבן? אחד סיפר לי.
שחת סיפרה לי, בעלה, הוא כאילו התחתן איתה, שניהם גרושים, גם היא וגם בעלה. אז הם חרדים, אבל הבן של הבעל שלה, מהאישה הראשונה, אישה הכי שונה חילוני. ילד עוד אין לו בר מצווה, תשמעו מה הוא אומר לה, הוא בא לעשות אצלהם שבת, זאת אומרת, זה אשתו של, של אבא שלו. תגידי, איך עושים ילדים? טוב, אם לא תגידי לי, אני אסתכל באינטרנט. טוב, בושה, אין בושה, זה לא יאומן. בא לאשתו של אבא שלו, ככה מדברי. אבל אני לא, אין להם כלום, אין שום חשוב, כלום. בשביל פשוט. אתם קודם על מה אני מדבר איתכם? זה ילדים שבחיים שלא קיבלו ברקס. כאן ועכשיו. את לא תגידי לי? אחי, אני אסתכל באינטרנט. הם לא מבינים מה זה לא. אין דבר כזה לא. אני אמרתי, אתה תעשה. הוא מרגיש כמו איזה לורד, מחר מחותן חבר שלו אמר לו לא, הוא מקבל אגרוף. תבינו, הכל לוקה וחסר, אין קטע של שליטה. לשון הרע, מאיפה בא? חוסר שליטה. בא לי להציע ללשון מילה, עצור, עצור, עצור בן אדם. מראה לפי מחסום בעול רשע לנגדי, מה אתה? עצור! עצור! שתק, איזה עצור, תן לי, אני ארד על אבא שלו, אני אראה להם בדיוק מי הוא. בסדר? ירדת על עצמך, הפסדת במשחק. הסוס שנת עליך, הפסדת את החיים שלך. והוא לא אשם, עוד פעם אני אומר, אנחנו ההורים, למדו אותם מגיל קטן, מה זה לא. למדו לצ'פר ילדים על דברים שהם עשו, שיבין, שאם הוא טרח והוא יתאמץ, אז מגיע לו. הכל יאללה, מובן מאליו. ילד שחי במובן מאליו לא מעריך את ההורים שלו, מעריך את מי שנותן לו, מעריך לו. ככה צריך לעשות. השם יתברך יעזרנו. בעזרת השם יתברך, שנזכה כולנו. בעזרת השם, לעלות ולהתעלות בתורה, ליראת שמיים טהורה, בבריאות ובנחת. נזכה בעזרת השם יתברך להתכונן לפסח כמו שצריך, גם מבחינה גשמית, גם חדרי הלב להכשיר אותם רוחנית, להקיע ללילה הגדול והקדוש הזה, לשבת סביב שולחן הסדר, שאנחנו באמת מסובים כבני חורין, בני חורין אמיתיים, בני חורין חירות ממלאך המוות, חירות מיצר הרע, חירות משעבוד מלכויות, חירות מכל דבר. בטלים לקדוש ברוך הוא, אני בן חורין, מה אתה אומר אני עושה אבא? קשה לי, קל לי, עייף, רעב, צמא, לא משנה, אתה תגידי לא לאכול, לא אוכל, תגידי למות מת, אני איתך. זה שליטה, זה חייל, זה לוחם, זה עוצמה. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.